בכל מציאות שאנחנו נמצאים בעולם, צריך לדעת שתמיד אפשר למצוא דבר טוב. תמיד, תמיד אפשר למצוא דבר טוב, זה אפשרי. רק מה? צריך לעשות השתדלות. דוד המלך, הבן שלו, אבשלום, רודף אחריו. כאילו, אין מצב יותר גרוע מזה. אתה מלך, הבן שלך רודף אחריך, זה ההשפלה הכי גדולה שלו. ודוד המלך מה עושה? לו קנקס בכיס, מוציא אותו, וכותב, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. חז"ל שואלים, מה זה מזמור? מזמור זה כאילו אתה אומר הודיה. מה אתה מודה? תכתוב קינה לדוד. צער לדוד. מה זה מזמור? את מי אתה משבח? אלא דוד המלך הסתכל על המציאות הזאת, על הסיטואציה הזאת, ואמר, שבח שמך לעד, מלך העולם. הרי אני ידעתי שמישהו צריך לרדוף אחריו. מישהו מתוך הבית צריך לרדוף, ברוח קודשו ידע. אלא מה? אמרתי, אולי זה יהיה איזה עבד או אדם כזה שהוא שפל, שלא, שמתפוס אותי הוא לא ירחם עליי. אבל כל עוד שזה הבן שלי רודף אחריי, אז אם הוא יתפוס אותי, אז כמה הוא יכול לעשות לי רע? זאת אומרת, דוד המלך ידע למצוא נקודה של אור במצבים הכי גרועים שיש. ואם אנחנו נדע למצוא את הנקודות האלה, אנחנו נהיה המאושרים הגדולים בעולם.